זה יותר הגיוני. זה לי ככה. יאללה, נתחיל. לא יודע, חכים לו, לא? יאללה, נעשה. מי עוד לא על רדי? אני לא רדי? כן. אבל אני שם, הנה, אני שם. יאללה, תן בראש. זה תמיד, רגע, אבל אני צריך לסדר את המגשים שלי. איזה דמות לקחת, מישהו יודע? לעדי יש לי בסיבאי בגרדיאד, אבל לקחת שייפר הפעם. נראה לי יש לך רק דמות אחת אם התחלת. אולי יש לי 3, אני לא יודע איך. ガンダムデスマッチ作戦開始敵機を撃破してください שייפר, זה הבאסה. אלה זה אבל, זה הכי טוב, זה הכי טוב. זהו, יורד גם. יורד. 深刻なダメージを受けています注意 כי אני して עם ください הסנייפר צוחק אותו בכל כדור. אני מבושל. 敵を撃破しなさい באתי לו המלכות, המלכות.味方機敵機を撃破 שכנתי אותו עם המאג. ראית את זה? חשמלתי אותו. 味方機 מת. 撃破 אין לי העצים שלהם על החינוך, יפה. 頼もしい味方ですね שתינו. 味方がやられました זה הזיה, שתינו התפוצצנו. המוחי עם הסנייפ באוויר. 敵の戦力は半分残っていますもう一息 זה המוות ראשון שלי, אבל באמת זלזלתי בו. גם אני ודאתי. 戦力は半分以下になっています注意してください落とされた איזה פגיעה מטורפת, ראית? 頼もしい味方ですね אז זהו, סיימתי. אתה סיימת, אנחנו כמעט מפנצים אותם, ואם את השלוש פעמים נוסקים. 敵機の撃破を確認 הייתי פעמיים. יכול אני לא יודע לפחות למה באוויר, אני לא יודע איך. 敵機を撃破しました גם אני עובד באוויר הזה, זה המטרה פה, לא הבנתי את זה, כאילו הכל. לא, הכוונה שאני נופל באוויר, איך אני... אז אקסים פוגעים לך באוויר. יורים עליך גם. יריתי עם ממ"ד באוויר, אני מוריד איתם פגיעות. מה אתה חושב? זה הקטנות פה. קוק. אני קוק. 味方機敵機を撃破さすがです אני צריך לחגוג עם המאג הזה יותר. סנייפר במאג? טוב אלוהי, אחי.
אחי, הוא בא אליי עם ממ"ד ואתה גם הוא מקבל את זה, האחרון מסונס ככה. איך אני מת? תחת. ב-MVP? סופקיד, אמרתי לכם ברגע שסופקיד בא, אני לא רואה את ה-MVP? אמרתי לך בושה בראש? זה, סופקיד נכנס, אחי, אני בוס. שומעים, אנחנו נשאר לי עוד, בואו נראה מה המשימה שנשאר לי, בליטת פליי, יש לי אחד רובוטים לעשות, ולהשתמש באופרט קילטיים, אני משתמש בו כל משחק 600 פעם, איפה הוא עשה לי 3-5, אולי 5 משחקים. אני דקה עושה את הקרב האחרון, בסדר? רגע,